וירוסים יכולים ליצור כאוס בקנה מידה מקומי וגלובלי, כמו שמתרחש בימים אלו ממש. במציאות הזו, כולנו נושאים את עינינו לבתי החולים. הם אמורים להיות איים של יציבות. על הצוותים הרפואיים ליישם היגיינה אופטימלית, כולל החלפת מדי עבודה לעתים קרובות, כיוון שהבגדים שלהם מסייעים בהפצת וירוסים וחיידקים בתוך בית החולים. כיום, ברוב בתי החולים, לצוותים אין גישה נוחה למדי עבודה נקיים בכל זמן. הכירו את פוליטקס, המציעה פתרון אוטומטי לחלוקת מדי עבודה לצוותים הרפואיים ללא מגע יד אדם, ובכך מסייעת במניעת התפשטות זיהומים במתקנים רפואיים. פוליטקס מציעה פתרון כולל טעינה, איסוף הבגדים על ידי הצוותים, החזרה, כביסה. היתרונות הם ברורים: אוטומציה מלאה ללא מגע יד אדם, זמינות של 24/7, התקנה פשוטה במיקומים שונים למניעת התקהלות של צוותי רפואה, מתאים לביגוד רב פעמי היגייני או לביגוד חד פעמי סטרילי. פוליטקס מסייעת במאבק לנצח את הווירוסים והחיידקים. לקבלת מידע נוסף והזמנות, צרו קשר היום.